אם כבר שקעה השמש, אסור לו להתחיל לאכול סעודה, אלא אם כן מדובר בסעודה שלישית. יש כאן מצוות סעודה שלישית, אז לצורך מצוות סעודה שלישית, מותר בבין השמשות. ממתי מתחיל האיסור? האם מהשקיעה או מצאת הכוכבים? זה מחלוקת ראשונים. ישנם כמה וכמה ראשונים, בעל המאור סובר שהאיסור מתחיל בצאת הכוכבים. רבנו זרחיה לוי בעל המאור. ככה מוכח מדברי רבנו יונתן מלונל. הוא היה בתקופתו של הרמב״ם. והוא גם פוסק אותו הדבר. כך פוסק הנימוקי יוסף. ועוד ראשונים יש שסוברים שזה מתחיל בצאת הכוכבים. לעומת זאת ישנם ראשונים כמו בעל העיתור, כמו שוט מהריקולון, הם סוברים שהאיסור מתחיל מהשקיעה. מרן השולחן ערוך, יש ויכוח גדול האם מרן סובר שזה מהשקיעה או מצאת הכוכבים. האמת אין ראיה ממרן לא לכאן ולא לכאן. זה מה שנכון באמת, ככה זה נראה, מי שמעיין טוב. מרן לא התייחס לשאלה הזאת בכלל. אז יוצא שלהתחיל סעודה בבין השמשות, יש לנו כאן שלוש ספקות להגיד שזה מותר. ספק ראשון, אולי האיסור מתחיל רק בצאת הכוכבים, בבין השמשות מותר. אם תמצא לומר שהאיסור מתחיל בשקיעה, לפני בין השמשות, שמה הלכה כרבנו תם, שזה עדיין יום גמור. אם תמצא לומר שההלכה כמו הגאונים, שמה זה הלכה כרבי יוסף, שעדיין זה גם כן יום גמור. יש לנו שני ספקות להגיד שזה יום גמור, ויש לנו עוד ספק אם בכלל אסור בבין השמשות. אז לכן זה המסקנה של להתחיל סעודה. אם אדם מתעכב עד בין השמשות, תוך 13.5 דקות אחרי השקיעה יכול להתחיל סעודה.